מה אתה מחפש פה בפופי כזה? מה? זה נקי, תריח. וואו, מה זה? מה? לא, אתה לא מבין? מה זה? תן לו, תן לו. לא, לא רוצה, איך גם מגיל, איך ממני? תגיד, אתה שותה את הדבר הזה בכלל? לא צריך, המים זורמים לבד. באמת? האמת היא, גם אני לא שתפתי את שלי איזה 100 שנה. עוד פי זרון. אתה עמוק. צחי, אתה יכול לעבור לגור פה. גור פה, גור. אין ריח, תריח. תביא, תביא, תביא. זה מעולה, אתה חייב. זה שילוב של ספר. זה טוב. מה אתה ניגר ממני? היינו, חלאס. מה יש לכם, באמת? אנשים נסים לעבוד, נסים להתרכז. קצת ריכוז. צודק, סליחה.